חיי ומיום שאני זוכר את עצמי עסקתי במוזיקה. המוזיקה פשוט קראה לי. כמו מגנט נמשכתי לכל צליל ששמעתי. יכולתי לחוש ולראות כל תו שניגנתי. הייתי מוקסם מהצליל ומיכולתו לשנות את מצב הרוח שלי ואת התדר האנרגטי של המאזין. המשכתי ללמוד מוזיקה באקדמיה, ושם שקדתי על פיתוח יכולת היצירה, ההלחנה והנגינה והאלתור, על הפסנתר שהפך חלק ממני. כעבור שנים אחדות ניסיתי לריקי, מרפאה ברפואה סינית. אז פגשתי לראשונה את עולם הריפוי האנרגטי. באחד מן הימים של שנת 2004 סיפרה לי אשתי היקרה שחברתה המתקשרת פותחת קבוצה של ריפוי באנרגיה חדשה, ושלדעתה זה יכול להתאים לי מאוד. אולי אפילו תלמד לרפא באמצעות המוזיקה. אני? אני מטפלת עם המוזיקה קצת יותר מ5 שנים כבר, וזה פשוט עשה לי שינוי מדהים. בכל טיפול קורה משהו אחר, משהו מדהים אחר. אני רואה דברים על המטופל חווה דברים. אנשים רואים דברים, חווים, עפים, מתעופפים. והכי חשוב שזה ממש עוזר. זה ממש משפר את האיכות של הטיפול. לי כמטפלת זה עוזר לי להתמקד. אני מטפלת המון עם אנרגיה. אז אני ממש מרגישה איך נקרא לזה צינור של האנרגיה נפתח, איך הוא מתרחב. מאוד מאוד כיף, ואני מאוד מאוד שמחה שסוף סוף זה יוצא לאור, וסוף סוף זה יוצא החוצה. ומקווה שבאמת כולם ייהנו מזה. המוזיקה הזאת פשוט עשתה לי תחושה של... תחושה של רוגע, תחושה מאוד מאוד נעימה. והרגשתי כאילו היא מוכרת לי. זה היה מאוד מוזר, כי אני לא מכירה את המנגינה הזאת, וזה היה שמימי כזה, כי הרגשתי את התווים הבאים שהוא עומד לנגן. מאוד התרגשתי. הייתי תלמידה של יוסי, לא ידעתי למה אני מגיעה, זאת אומרת לא שמעתי על הערכה הזו לפני, ובמהלך השיר השני, האבן שלי היום קיבלתי אבן מחברה טובה, מניו זילנד, התחממה ממש. ומסתבר אחר כך שצביקה, אחד האנשים כאן שהוא רואה עילות, ראה גם במהלך השיר השני עילה ירוקה בחדר. וזה מדהים, בכלל כל האנרגיה שהייתה כאן הייתה חזקה.